חיילי צה"ל, אני מקנא בכם. אולי אתם שואלים מה יש לקנא בנו? תקועים בבסיס בחג, במקום שופר נשמע פיצוצים. נסביר. כשאנחנו כאן בעורף רוצים לזכות בדין של ראש השנה, אנחנו מחפשים סגולות מן הגורן ומן היקב. אבל אתם כמי שעסוקים בפועל בהצלת ישראל, אתם גדולים מחכמי ישראל במעלתכם. כך אומר לנו החכם המקובל רבי אליעזר פפו, כי יש רבים מבני ישראל שנראים לפנים כלים ריקים, אבל יש בידם מצווה זו של הצלת ישראל, שבזה הם מכריעים ועוברים את החכמים הגדולים בישראל. אז כשאנחנו נאכל מתוק, תאכילו את אויבינו מרורים. כשאנחנו נתקע בשופר, תתקעו להם, לאויבים, כדור בין העיניים. כשאנחנו נשמע שופר ונזכר בחירות, אתם תוציאו את אחינו לחירות ממש בעזרת השם. תלכו לשלום, תחזרו לשלום, ועטרת ניצחון על ראשכם. שנה טובה ומתוקה.